מן. כן. איפה כלי המקדוש נמצאים היום? או, אז יש גימור ביומה, ורש"י מביא גימור במעיל, אבל הגימור ביומה אומרת שהיה דיון שם על הפורויכס, איך היו מזים את הדם, לפי הסדר או על הפורויכס, אז אמר רב לוזו ברב יויסי, אני ראיתיו ברוימי. ממי זה? רב לוזו ברב יויסי. כן. אני ראיתיו ברוימי, ואוי עולה או כמה טיפי דומים, של פר אלם דובו של ציבו וסירה וידזורה. מה זה, הוא נכנס לארכיונים של... איך הוא ראה את זה ברוימי? רש"י אומר, איך הוא ראה את זה ברוימי? לא. אומר רש"י, במסכת מעילה גבי בן תלמיון, בן תלמיון נעשה נס לרב לוזו ברב יויסי, שריפה את בס מלך רוימי. הוא היה רופא. אני לא יודע אם רופא, תראה עוד רגע. שנכנס שד בגופה. הבת של המלך של רומא נכנס שד בגופה, וקראו לרב לוזו ברב יויסי. רגע, רגע, ששמו בן תלמיון. בן תלמיון, שם השד. שם השד. נו? אז הוא ריפא אותה, הוא ריפא. נו, הרופא נכנס... רב לוזו ברב יויסי הוציא את השד. כן. והכניסו לאויצר המלך ליטו כל מה שהיא רוצה, הכניסו אותו. גימור, גימור. וואו, אבל לא... מה שאתה רוצה. תיקח, נו. ולא היה חפץ, אלא ליטול משום אגרות שכתבו גזירות שגזרו על ישראל. הוא בצם וקרם. הוא קרא את זה. הוא קרא את זה. זה מה שהוא עשה. למה? מעניין. לא יגזיר את זה על ישראל. מה שהראש הזה... לא, אבל זה גזירות ישנות כנראה. גזירות הוא קרא, אין גזירות על ישראל. כל הגזירות מה שהיה, מה פתאום ישנות? כל הגזירות שהיה במשרד, הוא קרא. ביטל את החוקים נגד היהודים. ביטל גיוס. גיוס הבחורי שיעות. כן, מעניין. אומר רש"י, ושום ראה כלי בית המקדש באוצר. שם הוא ראה, כך רש"י אומר. אתה מבין? אז הרב עקיבא גם בצד. כי אני שמעתי שהיום הם גם הם לא מראים, נותנים לך לאפשרות לגשת לשם. עכשיו תראה, עוד רגע בגילוי הש"ס הוא אומר, ושם ראה כלי בית המקדש. בעבוד רבי נוסן, פרק מ"א, הוא ראה ככה, מכתשס של בית אבטינס, איך שעשו את הכתוירס. את הכתוירס. אז את המכתשת שעשו את הכתוירס. את הכלי שהיו קודשים. שולחון. כן. ומנוירו. מה זה שולחון? שולחון הפונים? שולחון, שם היה לחם הפונים. כן, לחם הפונים. ומנוירו. המנוירו שמה? כן. ופורויכס. כן. וציץ, עדיין מונוחים ברוימי. כך כתוב בעובד רב נוסם. עובד זה רב נוסם. עובד רב נוסם פיריק מרד. על רב לוזו ברב יויסי. על רב לוזו ברב יויסי שהוא ראה, ושם ראה, שם כתוב שהוא ראה את כל הדברים האלו, ועדיין הם מונחים ברוי מכך אומר, העובד ברב נוסם. מי זה השם בקורב, שהכל יחזור. זה יהיה ברוי מי, זה יהיה ברצוחו אל בעזרת השם. אומן.